Welcome. This is a recording of Tikkun HaKlali, Rabbi Nachman's complete remedy, recited in Hebrew by Moshe Baruch of the Ketzer Project. The Tikkun HaKlali consists of 10 specific psalms revealed by Rabbi Nachman of Breslov as a spiritual remedy for healing, purification, emotional restoration, and drawing a person back into connection with God. Whether you are listening as a part of a 40-day practice or simply wishing to connect to these beautiful words of Tehillim, may this sacred recitation bring healing, clarity, blessing, and spiritual renewal into your life. May the merit of the holy tzaddik, Rabbi Nachman ben Fega, stand for us, and may these psalms help open our hearts to faith, joy, and deeper connection with our Creator. Dear friends, we are going to read the Tikkun HaKlali, and before we do that, we are going to recite a small prayer to attach ourselves to the true tzaddikim. הריני מקשר עצמי באמירת השעירה מזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ המה ובפחת לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובע מכוח חוכמה רבנו נחמן בן פגה זכותו יגן עלינו שגילה תיקון זה. לכו נרננה לאדוני נריע לצור ישענו נקדם פניו בתודה בזמרות נריע לו כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות ולשבח את בוראי לשם ייחוד תשבחו שכינתה בתחילו חימו על ידי ההוא תמיר ונעלם בשם כל ישראל. תהילים ט"ז. מכתם לדוד שמרני אל כי חסיתי בך אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בלעליך לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם ירבו עצבותם אחר מערו בא להסיח נזקי עמידם ובא לשא את שמותם על שפתי אדוני מנת חלקי וחוסי אתה תומך גורלי חבל אם נפלו לי בנעימים אף נחלת שפרה עלי אברך את אדוני אשר יצאני אף לילות יסרוני חיליותי שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי ממינים אלימות לכן צמח ליבי ויגל כבודי אף בשרי ישכון לבטח כי לא תעזוב נפשי לשאול לא תיתן חסידיך לראות שחת תודיעני אורח חיים סוף השמחות את פניך נעימות במיניך נצח. תהילים ל"ב. לדוד משכיל אשרי נשוי פשע כיסוי חטא אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון ואין ברוחו רמיה כי חרשתי בלו עצמי בשגתי כל היום כי יומם בלילה תכבד עלי ידיך נהפך לשדי בחרבוני קיץ סלע חטאתי הודיעך בעווני לא כיסיתי אמרתי הודיע לפשעי לאדוני ואתה נשאת עוון חטאתי סלע על זאת תתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו אתה סתר לי מצר תצרני רנה פלט תסובבני סלע השכילך ואורך בדרך זו תלך יצא לך עיני אל תהיו כסוס כפרד הן אהבין במתג ורסן אדיו לבלום בעל קרוב אליך רבים הקרובים לרשע והבוטח באדוני חסד יסובבנו שמחו באדוני וגילו צדיקים והרנינו כל איש חלב. למנצח מזמור לדוד. תהילים מ"א. למנצח מזמור לדוד אשרי משכיל אל דל ביום רע ימליטהו אדוני אדוני ישמרו וחייהו באושר בארץ ואל תיתנהו בנפש אויביו אדוני יסעדנו על ארז דבי כל משכבו הפכת בכל יום אני אמרתי אדוני חונני רפא נפשי כי חטאתי לך אויבי יאמרו רלי מתי ימות ועבד שמו ואם בא לראות שב ידבר ליבו יקבוץ אבל לא יצא לחוץ ידבר יחד עלי יתלחשו כל שונאי עלי יחשבו רע לי דבר בליעל יצוק בו ואשר שכב לא יוסיף לקום גם איש שלומי אשר בטחתי ואוכל לחמי יגדיל עלי עקב ואתה אדוני חונני והקימני ואשלם עליהם בזאת ידעתי כי חפצת בי כי לא ירי אהובי עלי ואני בתומי תמכת בי ותציבני לפניך לעולם ברוך אדוני אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם אמן ואמן. תהילים מ"ב.
למנצח משכיל לבני קורח, כי היה אל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים, צמא נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא ויראה פן אלוהים. הייתה לי דמעתי לכם יומם בלילה, באמור אלי כל היום, אהיה אלוהיך. אלה אזכרה ושפכה עלי נפשי, כי אעבור בסך אדם עד בית אלוהים מכל רידה, ותודה המון חוגג, מה תשתוכחי נפשי ותמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו, ישועות פניו, אלוהי עלי נפשי תשתוכח. אל כן אזכורך מארץ ירדן וחרמוני מהר מצר, תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבעיך וגליך עלי יבערו, יום המצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עמי. תפילה לי על חיי אומר הלל סלי, למה שכחתני, למה קודך אלך בלחץ אויב ורצח בעצמותיי, חרף וניצורי באומרם אלי, כל היום אהיה אלוהיך. מה תשתוכחי נפשי ומה תמי עלי, אוכי לי לאלוהים כי עוד עודנו, ישועות פניי ואלוהי. תהילים נ"ט. למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בשלוח שאול וישמרו את הבית להמיתו, הצילני מאויבי אלוהי מתקוממי תסגבני, הצילני מפועל אבן ומאנשי דמים מושיעני, כי הנה ערבו לנפשי, יגורו עלי אז אם לא כפישי ולא חטאתי, אדוני בלי עוון ירוצון ויקוננו, אורה לקראתי אורה, ואתה אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, כי צריך לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן צלה, ישובו לערב יהמו חכה לעב, ויסובבו עיר, הנה יביאון בפיהם חרבות בשפתותיהם כי מי שומע, ואתה אדוני תשחק לאמור, תלעג לכל גויים וזו אליך אשמורה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי יקדמני, אלוהים יראני בשוערי, אל תהרגם פן ישכחו עמי, אני אמור בחלמך, ויורידמו מגיננו אדוני, חטאת פמו דבר שפתם, ובילכדו בגונם, ומעלה ומכחל שיספרו, כלב וכמה כלב אינמו, ודעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ אליו, וישובו לערב, יהמו חכלה ויסובבו עיר, המה יניעו לאכול, אם לא ישבעו וילינו, ואני אשר עוזך וארנן לבוקר חזך, כי הייתה משגב לי ומנוס ביום צר לי, עוזי אליך זמרה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי. תהילים עין זין. למנצח על ידותוני אסף מזמור, קולי אל אלוהים בעצקה, קולי אל אלוהים והאזין אלי, ביום צרתי אדוני דרשתי, ידי לילה ניגרה ולא תפוג, מענה ינחם נפשי, אזכרה אלוהים ואהמה ים, אשיחה בתתתב וכיסלה חסת שמורות עיני, נפעמתי ולא אדבר, חישבתי ימים מקדם שנות עולמים, אזכרה נגנתי בלילה, עם לבבי אשיחה ויחפש כוחי, על עולמי מזנח אדוני ולא יוסיף לרצות עוד, אפס לנצח הזו, גמר אומר לדור ודור, אשכח חנות אל, אם קפץ בעבר חמה בסלע, ואומר חלותי היא, שנות ימין עליון אזכור מעל אלי ים, כי אזכרה מקדם פיליך והגיתי בכל פעולך, ובעלילותיך שיחה אלוהים בקודש דרכך, מי אל גדול כאלוהים, אתה אל אוסף אליהו, אתה בעמי מוזך, גלת בזרוע עמך, והנה יעקב ויוסף סלע. ראו חמיים אלוהים, ראו חמיים יחילו, אף הרגיזו תאומות זורים ומים אבות, כל נתנו שחכים אף חצציך, התהלכו כל רעמך בגלגל, עירו ורקים תבל, רגזה בתירש הארץ בים דרכך, ושבילך במים רבים, ועקבותיך לא נדעו, נחית כצאן עמך, ביד משה ואהרון. תהילים צדיק. תפילה למשה איש האלוהים, אדוני מה עונתה היית לנו בדור ודור, בטרם ערים ילמדו בתי חולל ארץ ותבל ומעולם עד עולם אתה אל, תשב אנוש הדקה ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך כי יום אתמול כי עבור והשמורה בלילה, זרמתם שנה יהיו בבוקר כחסר יחלו, בבוקר יסיס וחלף, לערב ימולל ויבש, כי חלינו באפיך ובחמתך נבהלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, כי לנו שננו כמו הגה, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורובם המלווה, בין כי גס חזבני ופעמי הודע וזפיך וחרתך עברתך, למנות ימינו כן הודע, ונביא לבב חוכמה, שובה אדוני עד מתי ונחם על עבדך, שא בעינו בבוקר חסדך, ונראה ונשמחה בכל ימינו, שמחנו כמותי ניתנו, שנות חיינו רע, יראה אל עבדך פעולך ודעך על ביניהם, והנה עמד אדוני אלוהינו, עלינו מעשי ידינו כוננה, עלינו מעשי ידינו כוננהו. תהילים ק"ה.
הודו לאדוני קראו בשמו הודיעו בימים מעלינותיו שירו לו זמרו לו שיחו בכל נפלאותיו שירו לו זמרו לו שיחו בכל נפלאותיו יתהללו בשם קודשו ישמח לב במבקשי אדוני דירשו אדוני בעוזו בקשו פניו תמיד זכרו נפלאותיו אשר עשה מופתיו ומשפטי פיו זרע אברהם עבדו בני יעקב בחירה עבו אדוני ילבנו בכל הארץ משפטיו זכר לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור אשר כרת את אברהם ושבועתו ליצחק ויעמידה על יעקב לחוק לישראל ברית עולם לאמור לך את ארץ כנען חבל נחלתכם בהיותם אתם מספר כמעט וגרים בה ויתהלכו מגוי אל גוי מממלכה אל עם אחר לא הניח אדם לעושקם ויוכח עליהם מלכים אל תיגעו והמשיחי ולנביאי אל תריעו ויקרא רע על הארץ כל מתי לכם שבר שלח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף הנה בקבל רגלו ברזל בא נפשו עדד בו דברו אמרת אדוני צרפתו שלח מלך מיד תראו מושל עמים ויפתחהו שמו אדון לביתו מושל בכל קניינו לאסור שרה בנפשו וזקניו יחכם ויבוא ישראל מצרים ויעקב גר בארץ חם ויפר את עמו מאוד וישימהו משרה והפך ליבם לשנוא עמו להתנכל בעבדיו שלח משה עבדו אהרון אשר בחר בו שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם שלח חושך ויחשיך ולא מרו הדבר הוא הפך את מימי על מידם וימת את ליגתם שרצח שם צפרדים בחדרי מלכיהם אמר ויבוא הרוב קינים בכל גבולם נתן גשמיהם ברד אש לעבוד בארצם וירכפנם ותנתם וישב בארץ גבולם אמר ויבוא הרבה וילק ואין מספר ויאכל כל עשב בארצם ויאכל פרי אדמתם ויאכל בכור בארצם ראשית לכל עולם ויוסיהם בחר עשב וזהב ואין בשבטיו כושל שמח מצחים בצאתם כי נפל פחדם עליהם פרס ענני מסך ושלי העיר לילה שעל ויבס אליו ואליכם שמיים ישביעם פתח צור ויזובו מים הלכו בציון נהר כי זכר את דבר קודשו את אברהם עבדו ויוציא עמו בששון ברינת בחיריו ויתן להם ארצות גויים עם הלאומים בירשו בעבור ישמעו חוקיו ותורותיו ינצרו הללויה תהילים קל"ז על נהרות בבל שם ישבנו גם בכינו בזוכנו את ציון על הרבים בתוכה תלינו כנורותינו כי שם שאלונו שובנו דברי שיר בתול עלינו שמחה שירו לנו משיר ציון נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לכי כי אם לא אזכרך אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי זכור אדוני לבני דוד את יום ירושלים האומרים ארו ארו עד היסוד בת בבל השדודה אשרי שישלם לך את גמולך שגמרת לנו אשרי שיוחז וניפץ את עוללייך אל הסלם תהילים קנ"ן הללויה הללו על בקודשו הללו בחייה עוזו הללו בגבורותיו הללו כרוב גולו הללו בתקע שופר הללו בנבל וכינור הללו בתוף ומחול הללו במינים בעוגב הללו בצלצלי שמה הללו בצלצלי תרועה כל הנשמה תהלליה hallelujah. And then we have the custom also to say a very small prayer after Psalms. מי ייתן מציון ישועת ישראל בשוב אדוני שבות עמו יגל יעקב וישמח ישראל ותשועת צדיקים מאדוני מעוזם בעת צרה ויעזרם אדוני ויפלטם מרשעים ביושיעם כי חסו בו. Thank you.